שם עליכם חזק וברוך, כבוד מורנו הרב שיחיה בפסוק על פרשת השבוע, ואלה הבגדים אשר יעשו. שמונה בגדים של הכהן הגדול, הגמרא אומרת בערכין בדף ט"ז, מה קורבנות מחפרים? אף בגדי הכהנים מחפרים. יש בגדי כהן אדיוט ויש בגדי כהן גדול. וידוע כבר בשם רבנו הארי הקדוש, שבפרשת תצווה, שאדם קורא שתיים מקרא ואחת תרגום, טוב שיכוון בזמן קריאת הבגדים, כי כל בגד יש לו יעד ויש לו כפרה מסוימת. לדוגמה, המכנסיים. המכנסיים מחפרים על גילוי עריות. מדוע גילוי עריות? למה דווקא המכנסיים? משום שהמכנסיים זה דו, זה לא אחד. כשאדם חוטא בגילוי עריות, הוא לא חוטא לבד, הוא חוטא עם עוד מישהו. זה הגדרה חוטא ומחטיא. אז גם המכנסיים מחפרים על גילוי עריות, וכל בגד יש לו את היעד שלו, וכן עזה הדרך. מעיל, כידוע בשם רבנו הרי הקדוש, בבוקר שאדם מתעטף בתלית, אז צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא ולהגיד ריבונו של עולם, כמו שאני זוכה לשים עליי מעיל, שהוא כנגד התלית, והתלית זה נקרא חלוקה דרבנן, שלעתיד לבוא בגן עדן, יהיה לאדם חלוקה דרבנן, שלא יהיה ערום ועריה, שדיים נכונו, ושערייך צימח, שאנשים בעוונות הרבים והרעים, ערומים בשמיים, אין להם בגדים, ואלה הבגדים, אלה הבגדים אשר יעשו, חושן ואפוד ומעיל, וכתונת, תשבץ, מצנפת ואבנת. כמה אנשים בעוונות הרבים עולים ערומים לשמיים, אין מי יחסה אותם, אפילו שמעבירים את הנפטר עם תכריכים, אבל הנשמה היא בעוונות הרבים, הנשמה היא ערום ועריה, אין לה איפה להתכסות. כל מצווה שאדם עושה פה בעולם הזה, הוא תופר לעצמו חלוקה דרבנן. אחד מהדברים שברוך השם גורמים לאדם תפירה של חלוקה דרבנן, זה החזקת התורה. אנה בירקה דשאילה דרבנן, תמכין דאורייתא. מעיל וצדקה, מעיל זה מהצדקות שאדם עושה. יש במשלי פרק א' על הפסוק, מתן בסתר יכפה אף. נכון, לכתחילה אדם צריך להתפלל ולהשתדל שכל מעשה טוב שהוא עושה, כל מעשה חסד שהוא עושה, כל מעשה צדקה שהוא עושה, טוב שיעשה את זה במתן בסתר. אבל לפעמים צריך גם כן לפתוח את הפה, כי אם אדם לא פותח את הפה, איך נדע? לפעמים אדם נמצא באיזה תפילה מסוימת, אומרים פתיחת ההיכל בשבת או באמצע השבוע או איזה מצווה, אז היום אנשים טוב, הוא אמר ככה, הוא מתגאה וכן על זה הדרך, כן? איך כתוב שם? שפה יהיה לפיו לא יקרע, כן? הבן אדם אומר אלף, השני אומר 1,500. אז הוא אומר, יאללה, הוא אמר אלף, אני יכול לקרוא מ-2,000, אבל הוא אמר אלף, השני אמר 1,500. שפה יהיה לפיו לא יקרע, לא יגיד עכשיו, הוא אמר עכשיו, בגלל שיגידו שאני גאפתן, אני עוצר פה, לא ההפך. וזה שאתה מוסיף עוד 100 שקל, עוד 50 שקל, אתה עושה קידוש שם שמיים ברבים, אתה מזכה את הרבים. במצווה הזאת, בהחזקת התורה הזאת, אז אתה תופר לעצמך חלוקה דרבנן, שבעולם הבא לא תהיה ערום. הגאון הגדול, רבי יהודה מועלם, זכר צדיק לברכה, היה תמיד מבטא והיה אומר על הפסוק, און ואושר בביתו, וצדקתו עומדת לעד. יש אדם שפני 20-30 שנה, בבוקר שהיה קונה ארוחת בוקר, קונה ארוחת בוקר עם איזה לחם ככה, לחם צר ומים לחץ, החמנה לצלן, כלום. קונה ארוחת בוקר ב3-4 שקלים. קצת חמאה וזהו זה. ברוך השם, השם הרחיב לנו בגבולנו, ופרינו ורבינו בארץ. היה חי בדירה אחת, בת חדר. ברוך השם, עברו שנים, כאן הדירה יותר גדולה. עברו שנים, כאן הפנטאוס. עברו שנים, כאן הווילה. כאן כמה נכסים. אבל בצדקה שהוא היה עושה 20 שנה ו-30 שנה לפני כן, הוא נשאר בדיוק באותה כמות. לפני 30 שנה הוא נתן שקל, היום הוא נותן שקל, בסדר. תיתן שקלים בהתאם למצב שלך. בחלק הגשמי שלך התקדמת. בחלק הרוחני שלך נשארת אותו קמצוצון, כן? אומר הרב, הון ועושר בביתו. האון והאושר ניכר על הבית, על הקירות,
על הרכוש, על הסלון, ועוד כהנה וכהנה. אבל צדקתו עומדת. אותה צדקה שהוא נתן, נשארת בדיוק אותה צדקה, באותה כמות. אמרת, אתה פיתחת את הבית, ופיתחת עליהם שמות בני ישראל, שישה משמותם על האבן האחת, שמת אבנים יפות בבית, זאת הדברים יפים, אין בעיה. אבל גם בהתאם, תיתן צדקה בהתאם לפיתוחי חותם שאתה מפתח, ואל תשאר חס ושלום באותו מצב כזה ירוד ונפול. הגמרא אומרת, בשלעי פרקה קמא דקידושין בדף מ' עמוד א', קשו ערעורי עבירה מעבירה. ראיתי בשם רב אלה דסלר, שהוא מסביר, למה קשו ערעורי עבירה מעבירה? בסדר, בן אדם ערער בעבירה. גמרא שם מביאה חלוקה יפה, אם אדם ערער לעבוד עבודה זרה, הוא נהנש על זה, אף על פי שהוא לא עשה מעשה. אבל ערעורים רעים שהוא, ערעורים רעים שהוא ערער, אז הוא נהנס, הוא נהנש רק על, על המחשבה, ויש דברים שהוא נהנש עליהם, בדברים שהוא חטא במחשבה, רק אם הוא עשה מעשה. כמו שמביא הגאון מרן החידה, שעוד מעט הוא בעל ההילולה ביוד א' באדר, כתוב שם, וחשב עפודתו אשר עליו, כמעשה הוא, ממנו יהיה. אומר מרן החידה, וחשב עפודתו אשר עליו, אם הוא רק חטא במחשבה וחשב עפודתו אשר עליו, אם הוא לא עשה מעשה, אם הוא לא עשה מעשה, הוא לא נהנש על המחשבה שהוא חטא. אבל אם הוא עשה בצירוף מעשה וחשב עפודתו אשר עליו, ואחר כך הוא ממשיך את הפסוק כמעשה, הוא ממנו יהיה, כן? אם הוא גם חטא במחשבה וגם עשה מעשה, אז ממנו יהיה, כן? הוא מקבל עונש גם על המחשבה וגם על המעשה שהוא חטא. צדיק, לא מספיק שהוא צדיק. צריך שגם הציבור יכריז עליו שהוא צדיק. ואחד מהסיבות שהציבור חושב על אדם שהוא צדיק, זה בגלל שאותו אדם לא חוטא במחשבה. ועיקר העבודה שלנו זה לדעת לא לחטוא במחשבה. נו, בסדר. קשו ערעורי עבירה מעבירה, אין בעיה. בשלמה עבירה, תינח. אבל למה ערעורי עבירה? בסדר, אז ערערתי, אז חשבתי... חשבתי לעשות איזה עקיצה באיזה מקום. רק חשבתי, לא עקצתי. עשתי משהו? חשב לעשות איזה מעשה חמור. יש במחשבות שני דרכים. ראיתי לרבי נחמן מברסלב בספרו ליקוטי מוהר"ן. כמדומני בתורה ר' למד א'. שם אומר רבי נחמן, יש מחשבה שאדם משעמם לו, לדוגמה, הוא מתעורר בשעה 6 בבוקר, ברכה לו השינה. אז הוא אומר, טוב, אני אשאר עכשיו עוד במיטה חצי שעה, כן? התכסה במעיל וקטונת ותשבץ ואבנת. מה אני אעשה? עכשיו חושב. הוא מביא את המחשבות עליו. אין לו מה לעשות. טוב, אתה אין שינה. קום, שפוט, שלפונים. תעשה בקות השחר, תתחיל לקרוא וזהו. תן לי לחשוב. על מה אתה חושב? הוא מביא את המחשבה עליו. יש אדם שמסכן, ראה איזה מראות אסורות, הוא בעל כורחו שלא בטובתו, הוא לא יכול להתגבר על המחשבות שלו. אומר רבי נחמן, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרכיי דרככם. אל תביאו מחשבות על עצמכם, כי ברגע שאין לכם מה לעשות, ואתם חושבים בכוח על חטאים ועל אבונות, אז אתם תיענשו. אז למה קשו ערעורי עבירה מעבירה? אז אומר רב אלה דסלר דבר נפלא, כן. קשו ערעורי עבירה מעבירה מסיבה אחת. אומר הרב, משל, לאותו אחד, שהיו זה שתי בחורים, אחד היה ממשפחה פשוטה, ממשפחה ענייה, ממשפחה שאין מה ללמוד מהמשפחה הזאת, ואותו אחד הלך ועשה מעשה וגנב ונתפס בגנבתו. והחבר שלו הטוב, הוא היה ממשפחה מיוחסת, משפחה בעלת ממון, בעלת מעמד, בעלת משכל, ועשה אותו מעשה כמו החבר שלו. ושתיהם הובהו לדין אצל המלך. המלך חתך ופסק, ההוא בעל המשפחה, הבן של בעל המשפחה מיוחסת והמכובדת והמשכילה, נענש
ב-20,000 שקלים. והוא אותו פחות בן משפחה פשוטה וצנועה, ופתר אותו מכל העונש. כולם באו בטענה למלך. אמרו לו, אדוני המלך, שתיהם עשו אותו מעשה. אמר להם המלך, זה בעל משפחה, זה היה לו ממי ללמוד, זה לא מתאים לו, זה לא חסר לו כסף, זה לא חסר לו כלום, למה הוא יעשה מעשה כזה? מגיע לו עונש כפול. זה, אני יכול להבין אותו, אין לו מה לאכול, אין לו מה לשתות, משפחה ענייה, משפחה פשוטה, משפחה דרוכה, גמורה, אין מה, אז לא מגיע לו כלום. כבר העונש שלו, שהוא נולד למשפחה כזו. אני עוד יוסיף עליו, אומר רב אלה דסלר, הנמשל זה אנחנו, יש לנו נשמה, ויש לנו גוף. כשהגוף חוטא, זה העניות, כי הגוף עשוי מחומר, מחומריות, הוא רוצה אכילה, רוצה שתייה, רוצה תאוות, רוצה גשמיות. הנשמה שלנו נמצאת במשכן במוח. הנשמה זה הרכבה של המלך. הנשמה שייכת למלך. הנשמה היא בת מיוחסת. הנשמה היא בת מלך. הנשמה היא בת עשירים. הנשמה היא בת מכובדים. הנשמה היא בנשקית, היא בנם של קדושים. אם היא תחתה במחשבה, מגיע לה כל עונש שבעולם. אבל הגוף שהוא חוטא, אני מבין את הגוף. אומר הרב, לפי זה אפשר להבין. קשו הרעורי עבירה מעבירה. למה? כי עבירה שייכת לגוף. אבל הרעורי עבירה למי שייכת? לנשמה. ולפי שהרעורי עבירה שייכת לנשמה, ממילא לא מתאים לנשמה, לחטוא במחשבה, בגלל שהיא בת מלך, לא חסר לך כלום. את חלק אלוקה ממעל, כמו שהתבטא מרן החזון איש, הנשמה היא בת מלך, ואי אפשר להאכיל אותה בכל מיני מאכלים שאנחנו רוצים. יש מאכלים מיוחדים שמתאימים אך ורק לבת מלך, והיא הנשמה שלנו. לכן, באו בגדי הכהן לחפר על כל סוגי החטאים, אם זה גזל, אם זה גילוי עריות, אם זה עבודה זרה, אם זה שפיכות דמים, אם זה לשון הרע, אם זה רכילות, כל בגד של הכהן, אומר רבנו אריה הקדוש, יש לדקדק, דק דק שלא נבדר. בשעה שקוראים את פרשת, ואתה תצווה, וקוראים במעשה הבגדים, צריכים לדעת, לכוון באותה שעה, לפחות, שיחפרו על החטאים, שאולי חז ושלום, חטאנו בהם בעבר, כותב רבנו אריה הקדוש, והוא עניין גדול ועצום שאין לו אח ורע בעולם. כך היה מרן החידה. ידוע, מרן החידה נולד פג ונפטר בגיל פג. מרן החידה נולד בגיל 8 חודשים ונפטר בגיל 83 שנה. והוא נפטר בי"א באדר, זה היה שבת זכור. בנו נפטר מרן החידה. ומרן החידה היה גאון עולם, הוא זכה ללמוד תורה אצל הפרי חדש שקבור בהר הזיתים. ולאחר מכן למד תורה אצל רבי חיים בן עטר. ולמד תורה אצל הרשש, וגדל ונתגדל במדרגות הכי גבוהות. ובספר שם הגדולים, הוא כתב שאת כל התורה שלו הוא חב לסבתו. למה? כשנולד מרן החידה, בגיל 8 חודשים, בזמנם לא היה אינקבוג, לא היה איפה לשים אותם ולהכיל אותם, ואינקובתו וכן עזה דרך. באה הסבתא שלו, כשהוא נולד, לא ידעו בדיוק מה היה המצב שלו. אפילו שהוא נולד, אולי הנושם הוא היה מת. סבתא שלו הייתה צדיקה גדולה, שאלה, מה יש לתינוק? מה יש לו? זה בעיה? יש לו זה דבר מסוים? אומרים שהיא טיפלה בו איזה חצי שעה, וחיסתה אותו ושמה לו גפנים וכל מיני טיפות של תורבות, ולאחר חצי שעה הוא התחיל לנשום. וסיפרו לו את המעשה כשגדל. מרן החידה כהכרת הטוב, אמר, היא שמה עליי בגדי הכהן, ואלה הבגדים אשר תשים עליו. לא היה להם איפה לשים את התינוקות. שם עליו בגדים, ובגדי בגדים, והלך וגדל ונתגדל, ואמר בספר שם הגדולים, את כל תורתי אני חב לסבתי שהחייתה אותי, אלמלאי הייתי מת. ככה התבטא מרן החידה על הראש שלנו. אנחנו רואים שכל דבר טוב שאנחנו עושים בחיים שלנו, צריכים לדעת, להכיר ולהעריך, להכיר טובה, להאיר פנים, אפילו דברים כבר מהעבר שהיו, תזכר בעבר, כל בעל תשובה, גם אני אומר, שזכה לחזור בתשובה, והוא תלמיד חכם, וברוך השם הוא גדול בתורה היום, תמיד הוא חייב לזכור את הצעדים שלו הראשונים. יש מה שנקרא היום בקדם חובה וטרום חובה צעד ראשון. כן?
אסור שבעלי תשובה יזכרו את הצעד הראשון.